פרחים שאנשים אוהבים לקחת ולקנות זה ורדים שהם השושנים האדומים. המעלה שבזה, שיש לזה גם ריח טוב וגם יש לזה טעם, זה נותן טעם ואנשים שמים את זה בתוך שמן ועוד מוצרים, ולכן כיוון שזה גם טעם וגם ריח, אז לכל הדעות לא רק זה קדוש קדושת שביעית, יש לזה גם זמן ביור, צריך לשים לב. דברים שהם רק עומדים לריח, כמו הדסים, יש שתי סוגי הדסים, הדסים שלוקחים למצווה ויש הדסים שזה גם לריח. אם זה עומד לריח, אז יש ספק בירושלמי, הצדדים זה צד אחד להגיד שכיוון שזה עומד לריח, אז אין, יש לזה הנאה, אבל אין לזה ביור, צריך שיהיה הנאתן וביורן שווה, אין לזה ביור. צד שני להגיד בירושלמי, שסוף כל סוף, איך אנשים מריחים את זה, הם מוללים את זה עם האצבעות, כן, שמוללים את זה, אז זה כן ביור ו... זה נקרא הנאתן וביורן שווה, ויש לזה קדושת שביעית, ולכן צריך לחשוש גם לזמן ביור. יש על ההדסים, יש ענבים, שהיום הטבעונים משתמשים בהם. אז כיוון שכן, אז יש לחשוש גם לזה לקדושת שביעית. שכוח.